שלום ילדים, אקשן, מה שלומכם היום? שלום ילדים, שלום גננות, שלום למורים, שלום להורים המקסימים. היום אני רוצה לספר לכם סיפור על גינה. כתבה אותו הסופרת והמאיירת מירי צללזון. קוראים לסיפור חתונה בגינה. אז בואו נתחיל. איזה איורים יפים. זה סיפור שיסופר על גינה וירקות. אבל גם אצלנו, כאן זה תמיד יכול לקרות. אם תרצו מן הסיפור לעשות גם חיזיון, יש בסוף תמונות לגזור לשחק בתיאטרון. נראה. בממלכת הגינה, בחצר שבפינה, שם גדלה יפהפייה, אדמונית עגבנייה. שמש בוקר לה נשקה, על לחיה המתוקה, על שפתיה אדומות, בקרניה החמות. כשהבשילה העדימה. הגינה כולה הסכימה שהבת עגבנייה היא פשוט יפהפי. שלום אביגיל, הצטרפת אלינו? כן. בואי מתוקה, בואי. צריך מקום קצת. ועשב מלפפון מתבונן בבגאון. בואי תחזיקי את המלפפון. ועשב מלפפון מתבונן בבגאון. איך צמחה לה הנכדה עסיסית וחמודה. באמת הגיע הזמן לחפש לבת חתן. הגינה כולה נרגשת, מתווכחת, מתלחשת. העניין הוא לא פשוט וקשה, התחרות. איפה הגזר? רגע. הנה הגזר. המלפפון הסב התיישב לו וחשב, ולבסוף קרא לגזר, עכשיו הוא קורא לגזר. שיבוא לעזר, הנה המלפפון והנה הגזר. הם ישבו, חשבו יומיים, לא עצמו את העיניים, לא עצמו והחליטו על מר בצל. מר בצל, מר בצל. מר בצל. את רוצה להחזיק את הבצל? כן. בבקשה. הנה הבצל, תכף הוא יבוא לעגבנייה החמודה. מר בצל, לא סתם אדון. סך עשב מלפפון, הוא נראה נאה וגם אדיב, בשכלו אומרים חריף. בוא נראה להם. תרימי ככה שיראו את הבצל. תראו. יש לו טעם, יש לו ריח, לא סתם ירק מתפרחח. בבגדיו הלבנים, הוא הטוב בחתנים. איזה חמוד הבצל, נכון? כן. בואי נראה. מראים כולם, החתן מאוד מוצלח. ועולזת הגינה תהיה כאן מר בצל, בר מזל, כת קידה וכך שאל, יפתי עגבנייה. הנה עכשיו הוא הולך לעגבנייה, בואי את תהיה עגבנייה. והוא הבצל. יפתי עגבנייה, אולי תהיי לי לאישה, אמרי כן בבקשה. חשבה וחשבה והחליטה לא. חבת עגבנייה אפילו בוכה. נרגזה ובוכה. יורדות לאדמעות, מסכנה, יורדות לאדמעות מעיניים אדומות. לא רוצה את הבצל, לא רוצה אותו בכלל. הוא יותר מדי חריף, איזה ריח הוא מדיף. וכשהוא לבן לובש, מתחשק להתעטש. בעל מר וממורמר, בו אף פעם לא אבחר. הוא קצת עצוב עכשיו, כי היא לא בחרה בו. לא נורא, אני אחפש אישה אחרת. הוא יחפש אישה אחרת. כן. טוב, בואו נמשיך, בואו נראה מה קרה. ואז התייעצו, המלפפון והגזר, את יכולה להחזיק את המלפפון והגזר. תודה, גלת ממש עוזרת. המלפפון והגזר התייעצו, שוב ישב לו וחשב, וישב איתו הגזר קצת לעזר. הם ישבו יומיים, לא עצמו את העיניים, וקבעו שתפוח אדמה הוא הבעל המתאים. תפוח אדמה זה בשבילה מקסים. בעל טוב וגם נעים. תראו את מר תפוח אדמה. זה תפוח אדמה, תחזיקי את תפוח אדמה, תראי להם. זה עגבנייה. נכון, וזה תפוח אדמה, נכון. יש לו אופי כה נעים, והצ'יפס שלו טעים. אין לו ריח מיוחד, אבל הוא עשיר וגם נחמד. איזה תפוח אדמה חמוד. אתם רואים אותו? הוא יכול להכין צ'יפס. מה? אני ממש אוהבת צ'יפס. כן, גם אני. עם קטשופ. מה, תפוח אדמה, תפוח אדמה, מה. תחזיקי את תפוח אדמה, כי יש לו קטע. בוא נראה. אז יש לו ריח נחמד, הוא עשיר וגם נחמד.
חתן מוצלח, תהיה כאן חתונה. מר תפוח אדמה, אז פנה אל העלמה. יפתי עגבנייה, תהי לי לאישה, אמרי כן בבקשה. היא לא רוצה, היא לא רוצה. מעניין למה היא לא רוצה, עוד פעם היא לא רוצה. מה יש לה זאתי? היא גם בכתה. לא רוצה ולא אשמה. לא רוצה תפוח אדמה. הוא שמן ומגוסם, בכלל אינו חכם, לא יפה, לא עדין. ואומרים שהוא משמין. עם ברנש כזה אני לא רוצה להתחתן. אני משמין, אני שמן משמין. שמן. הוא משמין אותי. אני הטיפ שלו משמין. במיוחד עם שמן. הוא אתה חמוד אתה, תפוח אדמה. פוטטו חמוד. המלפפון אסב אל ליבו, אז נעצב. וישב איתו הגזר. איפה החבר שלו הגזר? שוב ישבו וחשבו. תודה לאל. תודה לאל. מצאנו חתן. יהיה פלפל. יהיה פלפל פל. אז בוא נקרא לפלפל החמוד. פלפל הקטן שלנו. זה הפלפל הקטן שמצאנו במקרר? לא נורא. החתן יהיה פלפל. הפלפל אדור נאה, כל אחד בזאת יודע. הוא פיקח ומבריק, וצבעו ירוק מבעיק. ולכן הסכים הגזר שרצה להיות לעזר. ולכן פלפל כזה, הנכדה ודאי תרצה. מי זאת הנכדה? עגבנייה של המלפפון. הנה הנכדה. נו, מה את אומרת? כולם מראים איזה מוצלח תהיה כאן חתונה. מר פלפל נרגש צועל. יפתי עגבנייה, אדמונית וחמודה, אולי תהי לי לאישה. ומה היא אומרת? לא. אמרי כן, בבקשה, בלי בושה. לא. היא הייתה עצובה. היא לא רוצה. דווקא לא שמחה. היא לא רוצה אותו. טוב, צריך חתן אחר, אין מה לעשות. היא קשה, היא בררנית קצת. היא רוצה את החתן הטוב שלה. אך הבת כבר שהוא בוכה, דמעותיה היא מוחה. לא, אל תבכי חמודה שלי. פטפטן הוא מתפלפל מעצמו הוא מתפעל. הוא מבריק וגנדרני, אבל ריק הוא ריקני. והגם בדודתו מפנקת רק אותו. מין פלפל ריק וגנדרן, לא יהיה לי לחתן. לא רוצה. טוב, פתאום הגיע חציל. הנה מר חציל. חציל. כן, רגע, שנייה, אנחנו נראה להם את החציל החמוד שלנו. כן, זהו ככה. יפה, כן, נכון. בדיוק, הנה החציל החמוד. לא, אני אראה להם את החציל, את תהיי עגבנייה, טוב? לא. חציל, אמור להיות, יש לו, הנה החציל. לפתע ממזרח ירק בא מוזר כל כך, הוא נסיך אציל ושחום, קוראים לו מר חציל. לחייו חלקות שחורות, על אוזניו תלוי עגיל. הנה, פה אפשר לראות את העגיל באיור, כאן, אתם רואים אותו כאן? העגיל. פה יש לו אוזניים ואף. בואו נראה אותו, מה אתם אומרים? העגבנייה הביטה. נו, היא שלחה חיוך כזה. החציל הזה חמוד. בוא נראה. מר חציל רועד, ליבו החליט. מיד לי תהיה העגבנייה היפה האדמונית. מר חציל קרא ברך ואמר, עגבנייה יקרה שלי, חמודה את חננית. את תאהבי להיות אשתי? בוא נראה, מה אתם חושבים? תרצה? לא תרצה? זה בלב כי זאת אהבה. נכון, זה מצויר כאן בלב כי יש פה אהבה. חתונה, נכון אביגל? כן, יודעתם. יפתי עגבנייה. נו, מה את אומרת? אז עגבנייה הסמיקה, אתם רואים? ומה קרה? וקולה רעד מגיל, מה יפה אתה חציל. את יפה עגבנייה ואתה יפה חציל, ולא סתם אלא אציל. וכולם מראים, חתן הזה מאוד מוצלח, ועולזת הגינה תהיה כאן חתונה. אבל אז קרה אסון. סבא מלפפון אמר, מה? לא, אני לא מוכן. לא רוצה, מה? כן, אני לא רוצה את החציל, אני רוצה חתן אחר.
גם אני. מי מכיר אותו? הוא שחום? הוא לא יודע, הוא צבע אחר, הוא לא, מה? הוא לא צבעוני. זה קצת גזעני מה שהסבא מלפפון אמר. זה לא בסדר. אוי אוי אוי. עגבניה בכתה, הוא בכתה. היא בכתה עגבניה. היא בכתה. אבל אתה לא זר, אתה לא מכוער חציל, אני רוצה את החציל. אני רק רוצה אותו. הוא לא שייך לכאן, את לא מבינה. אני לא מסכים. אבא, סבא. ביתי, איך נכדתי, אי אפשר ככה. סבא, למה? ואז ככה עמדו הם בפינה, ורגזה כל הגינה. זו חורפה וזו אסון, צעקו צנונית וצנונון. באמת כל כך עצוב, כולם אמרו, מה זה? זה נורא ואיום. למה הם לא הסכימו לתת להם את החציל ביחד, לחתונה של החציל ביחד עם העגבניה? הרי היא בחרה אותו והוא בחר אותה. חבל, הצבע לא חשוב, העיקר שהם אוהבים. וכולם היו מאוד מאוד עצובים. אבל רגע, חכו. סוף טוב, ברור שיהיה. סוף טוב הכל טוב, רגע. מהרה דודה חסה וכולם הגיעו ודיברו וכולם אמרו צבע אור זה לא חשוב, גם הכרוב אמר, וכולם ניסו לשכנע. ואז באמת מלמל בתימהון סבא מלפפון והחליט. הוא התבייש. באמת אני מתבייש. אני באמת קצת התעקשתי יותר מדי. אוקיי, מה עשיתי? איזה מין טיפש הייתי. מה אכפת לי צבע אור, ירוק, אדום, שחור? הם שניהם אוהבים. הילדים החביבים. אני מרשה להם להתחתן. והנה באיור כאן רואים שהוא מרשה להם להתחתן. אתם רואים ילדים? וכך הם התחתנו. החציל והעגבניה. הם היו חמודים ומתוקים. אז הוזמן הרבי, שהוא מרקולו-רבי, והוא חיתן אותם בחתונה יפה, ובאו כל הצנוניות, החציל חבש כיפה, העמידו את החופה, ועל זו הירקות, חיבוקים ונשיקות, ומרוב שמחה כמעט שהפכו הם לסלט. אך רבתה עוד השמחה. בממלכת הגינה, שלום אביגל, אז סיימנו. שלזוג אחר שנה לגבירה עגבניה, ולמר חציל ולגברת עגבניה נולד ילד שקראו לו עגבציל. הוא חצי עגבניה, חצי חציל, עגבציל. וזה סוף הסיפור. וילדים, אני רוצה להראות לכם איזה את הדמויות. אז היה לנו את החציל, שהוא בסוף התחתן עם העגבניה, נכון? שהם יצאו להם ילד קטן. נכון, אביגה. ובהתחלה רצו לשדך לה את התפוח אדמה שהיא התחתן איתה, אבל היא לא רצתה. והיא גם לא רצתה להתחתן עם מר בצל, נכון? והיא גם לא רצתה עם מר פלפל. אבל סבא וגזר בסוף החליטו שהיא תתחתן עם החציל, הסבא והגזר החבר שלו. והנה כל האיורים, פה אתם רואים, יש לי כאן את האיורים של הירקות שהם זבחו בחתונה בגינה. זה חציל, זה גזר. הנה הגזר, בואו נחזור על הצבעים, הגזר כתום, הנה העגבניה אדומה, הבצל כאן חום, התפוח אדמה צהוב כאן, המלפפון ירוק, הפלפל כאן, הגמבה גם, אפשר להגיד אדומה, אבל היא גם צהובה. והחציל פה שחום, עשיתי לעשות אותו שחום, אז עשיתי אותו אפור. תודה רבה לכולכם על ההקשבה, אני אוהבת אתכם, מטעמי זכויות יוצרים, לא לפרסם את זה במדיה החברתית. תודה, להתראות ותודה לאביגיל שעזרה לי.